היי גייז, זה הסרטון הכי ספונטני שאי פעם צילמתי. כמו שאתם רואים, קודם כל אני מצוננת, בגלל זה אני אדומה. הרגע חזרתי גם מיוגה, ואני רוצה להכין משהו. ובדרך לכאן היה לי רעיון, אמרתי אולי אני אנסה להכין כמו קציצות של טרד וקייל, כי זה מה שיש לי במקרה. אז הסתכלתי באינטרנט וניסיתי לחפש מתכון, ולא מצאתי. ואז אמרתי, מה יכול להיות קשה בלהכין קציצות? פיצה. נשים בזה קצת גבינת שמנת כזה, בשביל שכאילו יהיה לזה קצת טעם, קייל, טרד, אולי טיפה קמח שקדים אפילו. בקיצור, אני הולכת לגמרי לנסות להכין משהו עכשיו, בלי מתכון, מהראש שלי. יכול להיות שזה יצא הכישלון הכי גדול שיצא אי פעם, ויכול להיות שאני דווקא אפתיע את עצמי. אז יאללה, let's try. ואני רוצה להכין משהו מאוד קל, אז, ומהר, כי אני רעבה. אז אני הולכת פשוט לשים את הכל, בתוך המעבד מזון. Wish me luck. רגע, בא לי שנמציא פה משהו שיהיה מהיר וקל. אני הולכת לעשות ככה, בואו נכניס קצת טרד, קצת טרד, קצת הרבה טרד, קצת קייל. הקייל הזה הוא הידרופוני, אז אני לא באמת מרגישה צורך לשטוף אותו. יש כאלה שלא יסכימו איתי, אבל אתם יודעים מה? אני רוצה לעשות משהו קל ומהר. Let's mix you up. Ready? Chop. בריא. שלא יהיה מושי מדי, אז נעשה כזה. יש לי פה גבינה לבנה 40% שומן של בצל, שלוט ועירית. משהו מצרפת, נראה לי. עכשיו יש לי דילמה. יש לי כרגע דילמה אמיתי. אני לא יודעת אם להכניס את זה בתוך ה... מעבד מזון, כי נראה לי זה ייתקע כאילו על הדבר הזה, אני לא יודעת. וגם, אני יודעת שאני רוצה להכניס לפה ביצים, כדי שכאילו יהיה לזה מה להתפס. שאלה אם להכניס את זה ישר לתוך ה-food processor, או להרבב את זה אחר כך כאילו בקערה, כדי שזה לא ייתקע. נראה לי בקערה, כי נשמע לי הגיוני שאם אני אשים ביצה פה, אולי דווקא התנועה הזאת זה כאילו יקציף את זה, כמו שעושים... קצפת? אז לא בא לי להקציף את הביצה. אז אנחנו נעשה את זה בקערה. I'm playing it safe. אוקיי, יש לי קערה. קערה, יש. יואו, אני לא יכולה לעבוד תחת הבלגן הזה, רגע. אני אעצור שנייה את המצלמה, אני אסדר ואני אחזור. יש לי כורכום! יש לי ראסל חנות, נראה לי זה לא קשור. זאטר, יכול להיות קשור, אבל לא יודעת, פפריקה חריפה, לא. תבלינה לאש, נראה לי פחות, קינמון לא, פפריקה מתוקה, כאילו, נראה לי ניוותר, יש לנו מוסקת טחון, מקלות קינמון וכמון מזרחי. רגע, מה זה כמון? או, צריך לפתוח את זה. נראה לי כן, נראה לי ננסה כמון, לקט פלפל, מלח. צ'ילי חריף, herb and garlic seasoning. כאילו נראה לי מיותר כי יש לנו כבר את הגרליק, אז איזבי טיבול טוסקנה? מזרח או מערב? נראה לי המיקס של שניהם לא עובד. כורכום קשור? כורכום זה בריא. מה הייתם בוחרים? אתם תרשמו לי בתגובות, הייתם הולכים על כורכום? כמון? או איזבי טיבול טוסקנה? נראה לי אני לא עושה איזבי טיבול טוסקנה, אנחנו נלך על מזרח. Let's do this. שום. חייבים שום. אי אפשר בלי שום. שום זה אחד הדברים הכי אהובים עליי. ever. באמת ever. אז אנחנו ניקח שום ועוד שום. נראה לי אני יודעת שיש דרך שעושים ככה עם הסכין, אבל זה אף פעם לא באמת עובד לי, אז לא יודעת. אני לא רוצה לחתוך אצבע. אז אנחנו נוותר על השיטות המתנסים. שום. אוקיי. יש לנו פה, that's a big shen of שום. אז אנחנו נשים אחד כזה בפנים. לפי דעתי, אלה הסרטונים באמת הכי כיפים והכי טובים, כי הם הכי פחות מתוכננים. זה באמת אני מנסה לעשות משהו, מנסה לבשל, ללמוד לבשל. ואתם יודעים מה? אם זה באמת יצא לי טעים, אז בכלל, זה יצא סרטון המילניום. אני אגיד סרטון השנה, אבל לא. כי תכלס, בואו נגיד את האמת, 2020 בינתיים, לא אחלה של שנה. שמתי שן אחת ממש גדולה, ושלוש... קטנות כאלה. Top you again. וואי, איזה ריח! טוב,
טוב, אנחנו נוציא אותך, נכניס את כל זה לתוך הקערה שלי. אז יש לנו פה באמת את הירק. יאללה, נו, בוא ננסה. יאללה. איך אומרים? על האש ועל המים? על הראש ועל הקרסוליים. איך אני עכשיו? זה כאילו... כאילו צריך עם האצבעות נראה לי לעשות את הדבר הזה. שטפתי ידיים כשנכנסתי הביתה, נשבעת. I swear. By the moon and the stars in the sky, I'll be there forever. טוב, לשטוף ידיים. שטפתי ידיים. עכשיו, אנחנו נכניס ביצה, כי נראה לי צריך ביצה. הייתי צריכה להרבב את הביצה לפני שהכנסתי? לא, לא משנה. יאללה, בסדר, בסדר. בסדר, we got it. ביצה. טוב, נראה לי שאפשר לנסות גם קמח שקדים ושמן זית. יאללה, let's try that. אוקיי. Let's find some קמח שקדים. תראו איזה סדר, תראו איזה יופי, איזה סדר. יש לנו קמח קוקוס, לא. קמח שקדים. קצת, רק בשביל שזה... היה לי עכשיו רעיון מבריק, אני חושבת. אולי קצת פשטן טחון? טוב, בוא ננסה את זה. נביא גם כף. הפשטן הטחון שלי, אני שומרת במקפיא, כדי שהוא... כאילו אחרי שתוכנים אותו, צריך להקפיא אותו. ועל הדרך, שמן זית. אוקיי. וואי, בבקשה שזה יצא טעים. כאמת שאני באמת רעבה. לשים בזה שמן זית אם אני הולכת לטגן את זה בשמן זית. פשטן טחון וקצת קמח שקדים. ונמשיך לערבב את זה, נראה מה קורה, ואולי נרגיש שצריך עוד משהו שירזיק את זה ביחד, נגיד עוד ביצה. נראה לי צריך עוד ביצה. Let's do it. עוד ביצה. נכון אני נראית סופר מקצועית עכשיו? נכון. כאילו, הנה אני מלמדת אתכם, בואו תלמדו ממני, כי אני הגורוית במטבח. וזה מתחיל כאילו להרגיש לי קצת יותר כמו מרקם של באמת שעושים קציצות, אבל אני אוסיף לזה עוד קצת קמח, כי זה קצת נוזלי מדי. הופה, תראו את זאת, מי זאת, מי זאת. אוקיי, יש לנו צ'ילי חריף, נראה לי ייתן לזה איזה משהו, קצת צ'ילי חריף, קצת. לקט פלפל. אני מתה על הלקט פלפל הזה, כי לפעמים אני... לא, בוא נגיד את האמת. אני באמת לא יודעת מה ההבדל בין פלפל לבן, אדום ושחור, אז פה אני לא צריכה לבחור. וגם מלח, מלח הימלאיה. רק מלח הימלאיה, אולי עוד קצת. אני אוהבת מלוח. עכשיו הגיע הרגע הגורלי של להחליט. כמון או קורקום? או שניהם. כאילו, תכלס, כמון מרגיש לי הכי הגיוני פה. יש לי פה את הכמון המזרחי שלי, בוא נריח את זה, ונראה אם הריח מרגיש לי הגיוני, כי האמת שאני לא זוכרת מה הריח של כמון. לא מתה על הריח, not gonna lie. אני אשים טיפונת. טיפונת. אתם יודעים שאני אוהבת את המילה הזאת. כמה זה טיפונת? זה טיפונת? אוקיי. לא יודעת למה, אני מרגישה שאני צריכה לשים בזה כורכום. זה טוב לפנים, זה אנטיבקטריאלי, זה טוב למערכת העיכול, זה טוב לאנטי אייג'ינג, זה טוב לתחורים. לא קשור לתחורים, סתם חשבתי. אבל כאילו אומרים שכורכום זה טוב להכל. הנה כתוב, use it in shakes, smoothies, yogurt, oatmeal. Scoop it, blend it, sprinkle it, bake it. הם לא אמרו קציצות. הם אמרו שייק, סמודיז, יוגורט, אוטמיל. הם לא אמרו קציצות. הדבר הכי בריא זה לקנות שורש כורכום ולהשתמש בו, אבל אין. גם זה יש לזה ריח די חזק. מרגיש לי שזה מעל ומעבר. רגע, או שלא. כאילו לא רואים אותו. אוי, יש פה ריח, יש פה ריח. תקשיבו, חבר'ה, נהיה פה ריח של... בואו נראה. אומייגאד, יש איזה ריח של קציצה. זה מעולה. יש איזה ריח של קציצה ואני רוצה להכין קציצה, זה אומר שאני בכיוון הנכון. אני לא הולכת לשים בזה שמן זית, כי נראה לי זה מיותר אם אני הולכת לשים את השמן זית פשוט במחבת. מחבת. כזה. אני לא יודעת למה, אני לא יודעת אם זה נכון, אבל מרגיש לי שמחבת שהוא כאילו מחוספס כזה, זה יותר טוב לקציצות. אני לא יודעת להסביר את הרציונל, אבל זה מה שאני חושבת. אז בואו נדליק. יאללה.
Let's do this. שמן זית. אני לא אשקר, אני מרגישה שמשהו טוב קורה כאן. תכלס אפשר לעשות את זה גם עם שמן קוקוס, אבל אני לא יודעת למה. מרגיש לי שכאילו לקציצות, אני מפחדת שיהיה ריח קוקוסי, you know? אני לא יודעת אם זה מספיק. זה דביק יחד, אבל בואו ננסה, אני לא יודעת. בואו נראה, בואו נראה. Oh, you know, it's starting to sizzle. Ooh, it's starting to sizzle. אני אעשה עוד אחד בו זמנית. מי זאת שנראית שהיא יודעת לבשל? אבל אתם יודעים, זה שזה נראה זה לא אומר שזה יהיה טעים. ממש לא אומר. מה שבטוח, בטוח, זה בריא. טעים זה שאלה אחרת, אבל יש בזה מלא מלא תרד, מלא קייל. שום זה בריא, קורקום זה בריא. אני מניחה שגם כמון זה בריא. זה לא ממש נדבק כזה. בוא ניתן לזה עוד קצת. נשים את האש גבוהה. מה אתם חושבים? יצליח לי היום? תגידו את האמת. תרשמו לי בתגובות עכשיו אם אתם חושבים שזה הולך להצליח. כי אתם יודעים יותר טוב ממני. אוקיי, בוא נראה אם אפשר להפוך פה מישהו. תמיד אני מפחדת שזה יקפוץ עליי ואני אצטרף. עוד לא. רגע. אולי הייתי צריכה עוד ביצה. מרגיש לי שאני לא באמת יצליח להפוך את זה. אוקיי, בואו נראה. הנה, משהו קורה פה. רגע, אני אנמיך טיפה את האש אולי. איך אני אהפוך את זה אבל מבלי להרוס? אוי, 1, 2, 3. או, מן. כמעט. רגע. 1, 2, 3, יאה! נראה לי נשרף לי אבל. הופה! טוב, זה לא הדבר הכי יפה בעולם, אבל יש מצב שמשהו קורה פה. ואתם יודעים מה הסוד שלי? שאם זה לא יצא טעים, תמיד אפשר לשים לזה ליד זה יוגורט. ואז לא מרגישים אותו גם ככה. אוקיי, השאלה מתי יודעים שהכל בפנים מבושל? כי נגיד פה זה עוד לא מבושל, אני רואה. וופ! וופ! ננסה לצלחת את זה עם היוגורט. מה קורה כאן? נראה לי שהעניינים שלי בסדר. בואו נשים כזה. Not bad! נראה סבבה. בואו נראה. קציצות. יש לנו כאן קציצות טרד קייל. ויש לנו יוגורט יווני שניסיתי לעשות בצורה יפה. אבל הנה, let's do the taste test! אני מנסה קודם בלי היוגורט, כי אני רוצה כמובן להרגיש באמת את הקציצה. וואו! זה כאילו... זה אכיל פלוס פלוס פלוס. רגע, שנייה, בואו נעשה עם היוגורט. רגע, אני צריכה להדפיס. אני עוד לא החלטתי אם אני אוהבת את זה או לא. וואו, עם היוגורט זה ממש טעים. תקשיבו. אני חושבת שבאמת הצלחתי. אין פה את עידן כמובן שייתן לי את הקונטרה, אבל לי זה טעים. זה טעים! זה ממש טעים, כאילו בא לי עוד ביס, זה נראה לי המבחן. אני אגיד לך מה, אני חושבת שהקמח שקדים אולי נותן לזה קצת יותר מדי שקדיות כזאת, you know what I mean? שכשאוכלים את זה לבד קצת מרגישים, אבל ברגע ששמים את זה עם היוגורט, זה לגמרי נעלם. לגבי התבלינים, סבבה לגמרי, אולי חסר פה עוד קצת טיבול, אולי עוד מלח, אבל וואו! I made food! ואתם יודעים מה הכי מרגש? I made up food! זהו. באופן רשמי, אני בשלנית. טוב, אני עשיתי את שלי. תודה על הקורונה שלימד אותי משהו. טוב, אז אני מקווה שנהניתם מהסרטון. אם יש לכם טיפים, כי אני בטוחה שראיתם את הסרטון הזה וישבתם בבית ועשיתם לא, אשלי, מה את עושה? אם לכם יש טיפים לאיך אני יכולה לשדרג את הקציצות ירק שלי, אני אשמח שתרשמו לי למטה בתגובות. מה יכלתי לעשות? טיפונת שונה? כי כמו שאתם ראיתם, זה היה נורא נורא קל ומהר וזה מה שחיפשתי. אז אל תיתנו לי עכשיו מתכונים של דברים שלוקח 3 שעות להכין. כי אני לא אעשה את זה. טוב, אני אגיד לכם שלום ואני אמשיך לאכול לי. אז מקווה שנהנתם, ואם אהבתם, לא לשכוח
להירשם לערוץ, ללחוץ לייק שאני אדע, וכמובן תספרו לחברות שלכם שכדאי להם להירשם לערוץ שלי כי הם ילמדו מלא מתכונים שווים ממני.